אני השרמוטה, חכה אדומן, צפרדע, ירקוף ניגרי, בוא נבדוק של מי זה יותר יפה. איזה כמות חבר דמיוני, ניתן להמציא לך סדרה, ודניאלה והמקקים. תראה מה שעה. לפחות עליי לא עשו סרט. מה עדיף דניאלה חרמניסטנים? זה כמו אותו כנסות, מי שלא מתחיל לפרסות בין בערוץ 9 בלילה, לא, אני מעביר, אין שם שום דבר מיוחד. הקיצר מי ניצח? עומר ניצח! זהו! עמוד נתן עליו! עכשיו אני עובר! שלום? כן, מדבר עמוד. רוצים שאני אתגמל? אין בעיה. רגע, עכשיו זה לא שעות יפה, לא רוצה, לא הכל, אבל לפחות שלא... אני אדאג! זה צריך מישהו משהו דומה!